וישבנו עד שישבנו זה 45 יום. אני חושב שסיימנו את זה כשנשיא המדינה פנה אלינו, משהו כזה. מה שיצא מהאוהל הוא שאנחנו, היהודים, יצאנו מן האוהל אחרי המון, באוהל מדברים, מה אתה יכול לעשות כשאתה בשביתה? אתה מדבר, אז דיברנו באוהל, 12 שעות ביום, יום אחרי יום. אנחנו עם ערבים, אנחנו בינינו, ערבים בינינו, בלי סוף. והחלטנו, למעשה, הגענו להסכמה, לא להחלטה, להסכמה, שזה לא יכול להימשך. אין תנועת שלום אמיתית בארץ. שלום עכשיו זה חבורה של סמרטוטים. ומפלגת העבודה לא כלום, ואולי גרוע מלא כלום. צריכים להקים תנועת שלום חדשה. ולא היה כוונה להקים עוד כת אחת, אלא להקים תנועה שתאחד את כל תנועות השלום בארץ. ועל זה דיברנו באוהל. ברגע שנגמר האוהל עשינו כנס ביפו. יפו כדי שיעבור גם ערבים. והקמנו את התנועה. ועשינו כנס של התנועה, ואחת סעיף א' בסדר היום היה איך לקרוא התנועה הזאת. ואני עמדתי על זה לקחת שם שיזמין את האחרים להצטרף או להתאחד, וקראנו לזה גוש שלום. בהתחלה באו חברינו הקומוניסטים, ואני מומחה לקומוניסטים. וידעתי, אם הם באים לכנס של תנועה, אז יש להם רק מטרה אחת, להשתלט עליה. ואכן, לקומוניסטים אין אמצע, או שאתה משתלט או שאתה מחרים. והיו כמה קומוניסטים יהודים וגם ערבים נחמדים. ואני העברתי החלטה, מי שחבר בגוש אינו יכול להיות חבר בשום מפלגה פוליטית. וזה נגמר העניין עם החדירה הקומוניסטית. וכך קם גוש שלום, שקם על בסיס די רחב. בהתחלה הוא היה תנועה די רחבה ודי רצינית. אבל כל מה שניסיתי לעשות כדי להתאחד עם תנועות שלום אחרות, כל המאמצים עלו בתוהו. כבר בשלב המקדמי. ולקח לי זמן עד שהבנתי למה. הייתי קצת תמים. וגוש שלום לא קיבל וגם לא ביקש כסף משום ממשלה או גוף ממשלתי בחוץ לארץ. ופתאום התברר לי שכל גופי השלום האלה, כל אחת מחובר לעתין של ממשלה או גוף ממלכתי בחוץ לארץ, וכל אחת רוצה לשמור על הנכס הזה מכל משמר, ולכן הרעיון של... אני כבר ויתרתי על הרעיון להקים תנועה אחת גדולה, אמרתי בסדר נקים פדרציה, שדברים מסוימים נעשה ביחד, וכל השאר כל אחד יעשה לחוד כרצונו. שום דבר לא עזר, גוש שלום לא הפך לגוש, הפך לתנועה כמו כולם.